טוב, אנחנו נמצאים בפסגתו של הר סדום, שבמדבר יהודה. הנוף שנשקף זה כאן כמובן בריכות העידוי של מפעלי ים המלח. מעבר לבריכות העידוי, נחל ערבה והכפר אל חסה של הירדנים. שם נמצא נחל ואדי חסה או נחל זרת בעברית. פשוט ראות מדהימה, נוף מדהים. תנו למראות פשוט להמם אתכם כמו שאני המום. פשוט זה לא לתפס כל היופי וההדר הזה. ממול יש את מפעלי ים המלח של הירדנים. הנה פה, ממש כמו שלנו. כמו שאתם רואים פה את ההרים, את הגבעות של המלח. מגנזיום, ברום. האסדה נמצאת פה. יש לנו עוד אסדה אחת. הנה השבילים. מחנה העבודה. עכשיו הוא עובר שדרוג. אז מי שרוצה לבוא, להתרשם, ליהנות מכל היופי הזה, מוזמן להתקשר לחברת טיולים ואתגרים, אנחנו ניקח אתכם בכיף. כאן איציק מחברת טיולים ואתגרים, מזמין אתכם.